שלום לכולם. היי. אני אלכס. אני ורד. נכון. נכון. את בטוחה שאת ורד? סיבכת אותי עכשיו. את יודעת, קל מאוד לטעות. שאלה פילוסופית מאוד סמוכה. טוב, נו, נניח שכן. כי אם את ורד, אז זהו הלקט ה-152 של קני חוכמה מפנפיקים. ואם אני לא ורד, אז זה לא? לא. אם את לא ורד, אז... מה את עושה פה? משתלטת על נשמתך ולוקחת אותה לעצמי. אם את תצליחי למצוא פה נשמה, את מוזמנת לקחת. אוקיי, אז בואו נתחיל מפנינת חוכמה בודדת, שפורסמה ב-16 בפברואר 2020. כהרגלנו בקודש, הנה עוד מריסו לתפארת. כמובן, מריסו זה אני. הרמיוני הכריזה. אם כן, תהיה אצלנו עכשיו עוד ילדה, קוראים לה ויקטוריה אמליה ביצין דבורי. היא מאמריקה. בקיצור, עליה מהלידה השפיע איזה קסם עוצמתי. והיא קודם כל יש לה כוח שאיתו יכולה לעשות קסמים בלי שרבית. ובית, איתה עכשיו לא יכול לקרות שום דבר רע בכלל אף פעם. לצער, אותו הקסם הרג את ההורים שלה. זה היה הדבר הראשון והחרדון שקרה לה רע. היא בת 15, אבל אם מפני שעוברת לאנגליה, אז היא תלך להוגוורטס באופן חריג, ימיינו אותה אצלנו לשנה 5 מיד. והנה ויקטוריה נכנסה לאולם הגדול. גלימת הברדו שלה התבדרה בשערה. הסמלה הסלוגה הגיעה עד הברכיים שלה. כל הבחורים והגברים חשבו שאותה מאוד רוצים. היא ניערה מראשה את השיער הכהה כאפר שלה, וזרקה את עיני האפרות בנוכחים. היא היממה עם האיים שלה את כולם. איזו מריסו תורה, זקה וברה. אני מתמוגד פה. ומסכנים הנוכחים, כשכזה פלא נכנס, זורק את הפעם שלו לרצפה, מפגיז את כולם בעיניים וגם בעיים. שזה מעיים? בגזים כאילו. זה לא נעים. איים, אני חושבת שזה איים. זה כאילו בינות מלאכותיות, היא מפגיזה את כולם במינות מלאכותיות. איך? עזוב, אתה לא רוצה. חוץ מזה, אני רוצה להגיד לכל חובבי ניבן המעטים מאוד שיש בקהל, זו טילה בראון! טילה בראון! זו טילה בראון! טילה בראון! זו טילה בראון! סליחה. אוקיי, נניח. המזל של טילה בראון. נניח. זה מישהי שלא יכול לקרות לה שום דבר בכלל אף פעם. אופן דול. טילה בראון. פנדורן. טילה בראון. יותר שווה. אני מאמין לך. קראת את עולם טבעת? לא. האמת שכן, האמת שכן, אבל לא אהבתי. פחות מדי טכנולוגיה, מעט מדי טכנולוגיה, יותר מדי הרפתקאות ביער. מה אכפת לי מיער? אין שם אפילו יער אחד. אני חושב שהיה שם... אין שם אפילו יער אחד. מה זה הגודל הזה? פאק, אז מה קראתי? אולי קראת בטעות את הרפתקאות ביער. יש מה, ניבן כתב את זה? לא, שאני זוכרת. אולי דיוויד ניבן כתב את זה. אולי קראת את עצי האינטגרלים, יש לו ספר בשם עצי האינטגרלים, הם עושים הרפתקאות ביער. של עצים שמרחפים במסלול מסביב לכוכב ניוטרון. נכון, נכון. קראתי ולא אהבתי. אוי, אתה בלתי אפשרי בכלל. בואו נעבור במקום זה ללקט. המרכזי שפורסם ב-17 בפברואר 2020. נכון. כתוב פה שביום שישי האחרון שרדנו את ולנטיינס. לא באמת שרדנו. לא. אז הנה לקט אימה. כתוב פה, ורדרדנו את הקטק השוקולדי הזה. יכול להיות שזה שוקולד רובי הזה שאכלנו כרגע? את שוב מדברת על דברים שהקהל לא יודע עליהם. עכשיו הקהל יודע שאכלנו שוקולד רובי לפני רגע. כן. הוא היה ורדרד מתקתק ושוקולדי. כן. אז זה היה ולנטיינס? אוי ווי. כל השומרים נעמדו מסביבה. עכשיו כל העיניים האלה, הדומות למטילי זהב, היו מופנות אליה עם אצבעות נאות ללא הפסק. אומי. God, כשסטיבן קינג כותב פאנפיקים. בואנה, סטיבן קינג עסוק בכתיבת פאנפיקים? בפנינים האלה שלך, יש לו הרבה עבודה. או כן. הורים!
צרח רון באימה מצביע על היצורים הסעירים. כבישים! ומלאים בפקקים! מסכן רון, כל כך פוחד מכבישים. גם אני. אני מבין אותו לחלוטין. צריך מאוד להיזהר כשרוצים אותם, זה נכון. או כשנוהגים בהם. כן. אין לי שום מושג איך פיטר פארקר, איש הכביש, מצליח. איש הכביש. את יודעת, נשך אותו כביש רדיואקטיבי. אני לגמרי. נשך אותו מכבש אספלט רדיואקטיבי. גם הוא כזה שטוח לגמרי ומתנופף ממקום. נכון. כמו כביש אמיתי. היא הסתכלה במראה ונבהלה. היו שם עיניים, שפתיים ופנים. אומייגוד. גוד, ובעיניים האלה היו אצבעות נעות ללא הפסק? כמו מטילי זהב. אומי גוד, אני מבינה למה היא נבלה. לפחות לא היו שם כבישים. גם עיניים לבד זה מפחיד, אתה יודע. אתה יודע, שרפתי את התמונה הזאת שצעקה, ולמזלי קריצ'ר התפגר. איזה ילד טוב, הארי. טוב לבב. וטוב לבן. טוב לבן, כן. המתים השורדים, והשורדים המתים. אוקיי, ניסיתי את כל הקומבינטוריקה האפשרית של זה, ובכל מקרה יוצא לי זומבי. לא, איתנו זומבי ימות מרעב. תפסיק לאכול לי את המוח, בבקשה. אני אוכל לך את המוח כבר חודשיים, ואני עדיין נשאר רעב. רק חודשיים? יותר. שנתיים, לדעתי. כן, ואני עדיין רעב. כי אין פה מה לאכול. לא, אוקיי, אתה לא אוכל אותו נכון. היא סיימה את הקרואסונים ועברה לשיעורי הבית של הארי. פרופסור, המריסו אכלה לי את השיעורים. אחת הבעיות הנפוצות כשהם מביאים מריסו לבית הספר. לא, לא, הרבה אוכלת את המוח, לא את השיעורים. גם. העניין הוא שאתמול בערב, כשהוא ילעל במדריך סקס, ולפתע הרהר באיך תעבור המטלה הראשונה, לסנוור את הדרקון. או, מבטו נפל על הספר. כן, יש אלטרנטיבה, החליט הוא. כמה טוב שאלה דווקא דרקוניות. לא שזה יפריע לו עם אלה. לא, למה זה צריך לשנות האמת? לא. סנייפ לא אהב את חיי השררה שדרשה ממנו משרת המנהל, ולכן הוא נפל ברצון בקרב על הוגוורטס. לשבת בראש השולחן, ללבוש גלימות יקרות, לגור בחדרים מפוארים. איכסה, אני מעדיף למות. אני חושבת שהחלק הכי גרוע במשרת המנהל הייתה שזה חייב אותו לחפוף את הראש מדי פעם. אני לא חושב שהוא חייב, הוא יכול להזיק את הראש מתחת לכובע, וזה... באמת? כן. מנהלים יכולים ללכת כל הזמן עם כובע? הוא המנהל, מי יגיד לו שאסור לו? אולי משרד הקסמים, אני יודעת. זה סנייפ. קצת רעל ומשרד הקסמים לא יגיד כבר שום דבר. העץ עמד במקומו ולא זז, מה שמאוד הפתיע את הארי. בזמן שהותו בצ'רנוביל הוא כבר התרגל לעצים שראו באחו, התעופפו ממקום למקום, צביץ צביץ. הום הום! האמת היא שהאסוציאציה המיידית שלי זה של הערבה המפליקה נגמרו הבטריות. אני חושב שהיא פשוט הלכה לפסיכיאטר או לפסיכולוג, התמודדה עם השדים הפנימיים שלה, ועכשיו היא לא אלימה. אומייגוד, לערבה המפליקה היו שדים פנימיים, זה עושה את הכל הרבה יותר מגניב. וואו, כאילו אני מדמיינת שד בתוך עץ, כזה גורם לענפים שהוא... I like. אין ערבה שמפליקה, יש ערבה שמפליק לה. עברו יומיים. הארי כבר התחיל לאט לשכוח שבלונדון מחכים לו מכנסיים וז'קט. עברו השנים. הארי כמעט לא ביקר את המכנסיים והז'קט שלו. אלמלא הצ'קים של דמי המזונות שהוא נזכר מדי פעם לשלוח, אפשר היה לחשוב שמעולם לא היה לבגדים המסכנים, הארי. אז כמו שיש על הורים, אז במקרה הזה הארי הוא על מלתחתי? הוא על בגדי. זה מאוד עצוב. ככה נהיה אדם נודיסט פתאום ושוכח את הבגדים המסכנים שלו מאחור. נורא, נורא. אף
הפנמת העובדה שהרמיוני לוקחת את המילים שלו ללב הייתה כמו דלי של מים קרים שנשפך על ראשו. ואחרי זה הדלי עצמו גם נשר מלמעלה, בהבנה של חוסר הצדק המפלצתי של מה שהוא אמר. ככה כותבים ספרות. ככה זה כשמתחייבים למטאפורה והולכים איתה עד הסוף. אני לא בטוחה שהדלי הזה היה מטאפורה. לא, ואחרי זה גם נשמע הבונג של משהו, והקלנג על הרצפה של ההבנה וההפנמה, ולא יודע מה. הוא סקוטי מקומי, קוראים לו קמיקוטו סרישה. אשתו היא רוסיה אסלית, קוראים לה אמילי מרלין ג'סיקה ג'סמין מקיל דנדיסון. אני בטוחה שאתה צודק. יש הרבה רוסיות עם השם הזה, נכון? נכון. מאוד נפוץ. אוי, בכל כפר. למה לכל רוסיות יש את אותו שם? אני לא מבינה. כולן, אתה אמילי מרלין ג'סיקה ג'סמין מקיל דנדיסון. די, תגבנו. זה על שמו של לנין. אה, אוקיי. ולדימיר איליץ' לנין הרוזן מרלין ג'סיקה ג'סמין מקיל דנדיסון. אוקיי. הבנתי. עכשיו למדת קצת על רוסיה. נכון, וגם אתם. נכון. הנה, למדתי דברים שלא ידעתי קודם. לבשתי גלימה טקסית בצבע כחול שחור או לבן זהב. אני מבינה שאנשים שם התחילו להתווכח באיזה צבע הגלימה, וכך התחילה מלחמת האזרחים הגדולה. כן. אוי, עכשיו אני מדמיין את Captain America Civil War, אבל זה מה שהתחיל את המלחמה. אוקיי. טוני סטארק עשה חליפת איירון מן החדשה, וכולם התווכחו על באיזה צבע. אוקיי. כמו שאני מכירה את טוני סטארק, הוא עשה את זה בכוונה. כמובן. פוטר אף כבומרנג לחדרו של מאלפוי. הוא מיד התעופף בחזרה החוצה. אני חושבת שזה בדיוק מה שכתוב שם. הייתה לנו פנינה באחד הלקטים הקודמים, על זה שגויל לקח את הרמייני וכופף אותה. אז כנראה שהוא כופף גם את הארי והעיף אותה. בומר מיוני. אוקיי, בומר. אנג. ופלצ'ר היה קירח, כי בצעירותו נדבק מאיזה מוגל נודד בשחפת שיער. אומייגוד, תקראו להאוס. גיליתי מחלה חדשה. יו! שחף את השיער, מזלו שזה לא זאבת. זה אף פעם לא זאבת. רק אצל לופין. הזמן. פוסט-הוג קדם אפילוגי. על ההשפעות הפוסט-מודרניסטיות והניאו-קלאסיות בתקופת הפוסט-הוג הקדם אפילוגי המאוחר של יצירות קוואזי-פוטריסטיות. מדוקטור H.G. Granger. ספר של רסלינג ביום. פרופסור אלדר ישבה מאחורי שולחנה, רגליה מונחות עליו ונותנות לתלמידיה לחזות בעקבי הסטילטו של מגפי השחורים שנמשכו עד מעל הברך. לתוך המגפיים הנעל היה תחוב ג'ינס בהיר, חולצה רחבה, שני כפתורי העליונים פתוחים, חשפה צלקת קרועה ומחרידה שחצתה את אמצע הבריח. על ברכי המונח יומן הכיתה ועל פני המטפחים הייתה קפואה הבאת, כולכם עולים לי על הרצבים אבל לא מזיז לי. אומייגוד, אני מזהה את הצלקת הזאת. זאת אניטה בלייק. זאת אניטה בלייק, הגיעה ללמד בהוגוורטס. מה יש לך ולקאמיוז של דמויות מיצירות אחרות היום? יש לה כזאת צלקת על עצם הבריח. לא, על עצם כלשהי, אני לא יודעת. בריח, חזה, משהו. יש לה צלקת מחרידה. רק בגלל הרפד. הרפד. גם פרפד. הרפדילו? הרפדילו היה שם? וואו, זה אפשרות, אתה יודע? זה ממש אפשרות. אניטה בלייק, זה מאוד מתאים לה לפגוש הרפדילה. וגויל, הוא בכלל נעלם אחרי שהם סיימו ללמוד. מספרים שהוא ברח לטיבט כדי שאביו לא יכריח אותו להפוך לאוכל מוות. גויל, בשונה מקרב, היה בחור די פשוט ומבין. כשהוא לראשונה קרא ספר בספרייה של הוגוורטס על הנזרים בטיבט, אשר כולם היו קוסמים, הוא ממש נדלק על הרעיון להגיע לשם ולהפוך לנזיר פשוט, שמעריך ומקבל את החיים כמו שהם. טיבט. לא נפאל. כי זה נשמע קצת כמו הקמרטאז'. אני מדמיינת לעצמי דוקטור סטרנג' מגיע ללמוד אצל גויל. אוי מסכן. אוי מסכן.
לא, אני יותר מדמיין... כמו סופר שתמיד רצינו לראות. אני יותר מדמיין את גויל לומד אצל דוקטור סטרנג' ואף משם אחרי 5 דקות. אך, למה להיות שלילי? אולי הוא מצא את יהודו? הרי ניסה לחשוב על האהבה של הוריו, של חבריו, על דשיקה של ג'יני, על דמבלדור, שאהב את כולם, על סנייפ, שאהב את אמא שלו לילי ומאהבה אליה כל חייו את הרי ולכן הרג בשבילו דמבלדור. הרי, הרגתי לך דמבלדור. תודה סב, נאכל אותו לארוחת ערב. הוא מת בטול. את כל זה הוא שאף להעביר במחשבה לאדון האופל, כשהוא יודע שהוא סתם כבר בר זקן ומפחיד, שלא ידע אהבה סקס, ושהאהבה תהרוס אותו. בשביל מקרים כאלה יש סדנאות כתיבה. חשב וולדמורט ומת מצחוק. וכך נגמרה המלחמה. Happy end. אני חושב שזאת אחלה עלילה לפנטיק. כותבת צעירה מגיעה להוגוורטס, ופשוט הורגת את כולם מצחוק. ליטרלי. ונחתום ב... אוי. אוי. לונג בוטום מאוד אהב קציצות מבשר של סבתא. נום. סבתא טעימה. סוילנד גרין זה טעים. סבתא גרין. סבתא גרין זה גם טעים. אוקיי, אנחנו הולכים לאכול קציצות. מבשר של סבתא. של לונג בוטום. כן? מבשר של לונג בוטום? מבשר של סבתא של לונג בוטום. מעניין כמה עשב הוא שם בתוך הקציצות האלה. צריך לטבל, צריך לטבל. עד הלקט הבא.